מלאכת מתירה. כל קשר שאסור לקושרו בשבת, אסור להתירו. וכל קשר שמותר לקושרו בשבת, מותר להתירו. ספר תורה של אחינו האשכנזים, שנמצא קשור בקשר על גבי קשר, מותר להתירו בשבת, משום שלא התכוונו לקיימה. לקיימה. מי שנקשרו שרוכי מנעליו קשר על גבי קשר, מותר להתיר את הקשר בשבת, שזה קשר שעשוי להתירו בכל יום, לא אסרינן. וכן בכל מקום של צער, אין להחמיר לגבי התרת קשר על גבי קשר שאינו של קיימה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.